שגרת איפור, אז הנה אני בלי איפור ויאללה בואו נתחיל. אז לפני הכל אני שמה טין, זה יוצר מראה טבעי יותר, אני שמה בלחיים ועל האף, וממש חשוב לשים לפני קרם לחוט כדי שיהיה קל לטשטש את זה, והנה האדום שנתקע לי באצבע לחצי יום. ואני שמה גם בשפתיים ומטשטשת, אחר כך אני שמה קונסילר מתחת לעיניים ויוצרת סוג של משולשים כאלה וכל מיני אזורים של כאויות ומטשטשת. תמיד עדיף כמה שיותר לתפוח ולא למרוח את זה, כי אחר כך ממש רואים שיש קונסילר על האור. והדבר הבא שאני משתמשת בו זו צללית כזו לגבות עם טוני מולי. אני מסרקת את הגבות ואחר כך אני עוברת עליהן עם ג'ל לגבות. יש לי שתי מוצרים לציור נמשים, כל פעם אני בוחרת אחד אחר, אני מציירת ומטשטשת. ואחר כך אני שמה ברונזר כדי לחמם את הפנים, אחר כך אני משתמשת בתוכן לשפתיים ותוכנת את השפתיים, וגם צובעת קצת בפנים. אני עוברת לעיניים ומשתמשת במעגל ריסים, אני עושה 20 שניות בכל צד, ואני שמה מסקרה גם בריסים העליונות וגם בריסים התחתונות. אני שמה פריימר לשפתיים ומנפח את השפתיים ויוצר מראה ממש יפה, צריך לחכות שיתייבש, ואחרי שהוא מתייבש אני שמה גלוס שקוף שקניתי בסקרה. זה כל הלוק איפור שלי, מקווה שאהבתם. Love you!